מה זה דבר אומנותי? אני רוצה להגיד לכם הגדרה. אני חושב על השאלה הזאת, בתור מי שעוסק קצת בדברים האלה כבר שנים רבות. לפי דעתי, אומנות, ביטוי, אם זה בתחום הציור, אם זה בתחום הפיסוד, בתחום המוזיקה, של השראת השכינה. באמת היוצרים הראשונים, היוונים, הם אמרו שאדם לא יכול ליצור בלי ששורה עליו מוזה. אז העובדי עבודה זרה האלה לא יודעים מה זה שכינה, אז הם קוראים לזה מוזה כל מיני שמות אחרים. אבל הם מבינים שיש פה איזה משהו שהוא השראה כזאת, השראת שכינה. ובגלל זה אי אפשר להגדיר את זה. לך תגדיר מה? הרי שכינה היא מלא כל ארץ כבודו, כמו שנמצא בכל מקום. אז בכל דבר שבמציאות, שאתה מצליח לקלוט איזה זיק פנימי של הדבר החיצוני, ואתה מצליח לתת לו ביטוי, אם זה באיזה מנגינה שהיא תואמת, והיא חייבת להיות הרמונית ונוגעת, אחרת לא הגעת לפנים של הדבר, לא נגעת בשכינה. או אם זה בסיפור שהוא נוגע. לא סתם סיפור דברים, אלא זה נוגע, זה הגיע, חילף איזה מצונים ונגעת בו. או אם זה בכל תחום אחר, ציור בפיסוד. אז אתה נוגע במשהו פנימי, חיברת את הדבר שעשית לשכינה. ונתת לזה את הממשות, זה נקרא אומנות. ושכינה היא נמצאת גם אצל גוי. ולכן גויים גם כן עוסקים בזה, ברמה של גויים. אלא שכיוון שהם, תשאלו אותי, הרי יש יצירות כל כך לא יפות מבחינת המוסר, איך להגיד שיש שם שכינה? רבותיי, יש את הרובד של אור וחושך. אז גם בתוך החושך יש נקודת של אור. איך מדברת נבריאה? העולם כולו, שכינה נמצאת בו, גם אני השם השומר אתכם בתוך תאומותיכם. אז יכול להיות, אפשר שצריך לצייר איזה משהו שהוא שייך למדם הלא יפה, יצייר גוף של אישה או משהו כזה, ויצייר את הנקודות האלוקיות שנמצאות שם. הוא ייגע בדברים, הרי סך הכל לבין ברת הגוף שלנו, הקדוש ברוך הוא ברא אותו. אז השכינה מופיעה גם בגוף. אז זה שאנחנו מצד המוסר לא עוסקים בציורים כאלה ויפה לנו ככה לעשות, זה בגלל שביחד עם הצדדים האלוקים אז יכולות להתעורר גם עם מחשבות זרות וכדומה. אדם הראשון וחווה לפני החטא באמת לא התלבשו, לא היו זקוקים לזה, היו כולם אלוקים. אחר כך שנכנס בהם היצרה, כאילו שאנחנו רואים את הדעת, טוב ורע, גם טוב וגם רע, אז הם גם רואים בדברים האלה גם את הדברים הלא טובים, ולכן אנחנו לא מציירים את הדברים האלה. וגוי כן מצייר ונוגע בדברים שהם אלוקיים, אבל יחד זה גם דברים רעים. עכשיו, אני חושב, על פי הדברים האלה, שמה שאמרו חכמים, יפיפותו של יפת ועלי שם, מעיז להגיד, לא כמו הפירוש, כיוון שזה לא, אני בדרך כלל, אני מנסה להגיד דברים שלא, שלא כתובים. בדרך כלל, איך מפרשים יפיפותו של יפת ועלי שם? שהיופי של יפת לפעמים גם נכנס לאוהל שלנו. ומה רואים את זה בכתב, בכתב של ספר תורה, תוכלים את הסוגיה בסנדר, שהכתב הוא אשורי, שהוא מאושר, שהוא יפה, ועל זה נאמר יפיפותו של יפת ועלי שם, שהיופי של יפת, של יוון, הוא גם חודר אלינו. אני יודעתי זה בדיוק הפוך. יפיפותו של יפת, מה מקורה? ועלי שם. איפה שהשכינה שורה, זה מקור האומנות. זה לא שאנחנו מייבאים יופי מיפת אלינו, וגם בנו יש את זה קצת. בנו זה המקור. השכינה זה מקור היופי. השכינה זה מקור האומנות. יפיפותו של יפת, אתה מוצא אותה גם בשם. קו השורי יפה, בגלל שזה שלנו, זה של שם. זה שלנו, שכינה שורה. אתה מוצא את יפיפות של יפת בועלי שם, היופי שהם עוסקים בו, אתה מוציא את זה אצלנו. איך לסדר את הסוגיות עם זה, זה יגע בפני עצמו, אני פעם עסקתי בזה מילים בין עצמי, אבל אני חושב שזה הפשט. אם זאת ההגדרה, זה הניסיון לגוע בשכינה בכל דבר,
ליצור משהו, לגלות בו, ביצירה הזאת, נקודה פנימית, זה לא סתם הצגת מציאות, אלא הצגת מציאות שנוגעת, אז מי כמונו ששכינה שואלת לכם, או שם, להקים מפה, אומנות של השירת השכינה.